אדוני יושב-ראש הכנסת, כנסת נכבדה, אני רוצה לדבר על ייצוג של טרוריסטים בתקשורת כנזק לביטחון המדינה. ב-2013 צ'רנייב במרתון בבוסטון היה בחור שהיה שותף למרתון ולפיגוע הרצחני שהיה במרתון בבוסטון. תמונתו הייתה מרוחה על המגזין האמריקאי של הרולינג סטון. הפכו אותו לגיבור, הפכו אותו לאהוב הצעירות, אותו טרוריסט רוצח. אני חושבת שלצערנו הרב, גם התקשורת הישראלית מדי פעם שואלת תמונות מתוך המאגר הפלסטיני המכוון כדי להציג טרוריסטים באור הירואי, וגם גורמת לזה שנערות, לצערי הרב, נערות צעירות הולכות בדרכם, כמו אותו זוג שהידים שחיתנו אותם לאחר קבורתם. האב בא לבקש את ידה של השהידה והזוג התאחד לו בגן העדן. לצערי הרב, חבר הכנסת טיבי, הכתיבה שלך בפייסבוק היא: שמי פאדי, אני בן 19, נרדפתי על ידי מתנחלים, אז מיהרתי למשטרה הישראלית לקבל עזרה והם ירו בי למוות. זה חלק ממנגנון ההסתה והתעמולה, עם התמונות של אותו טרוריסט, שלצערי הרב התקשורת הישראלית לעתים שואלת את אותן תמונות, בזמן שאנשים ברשות הפלסטינית ובמנגנוני הטרור מסוגים שונים פלסטינים לוקחים תמונות ועושים נאציפיקציה של ישראלים. אני רוצה גם להתייחס במילה אחת, הייתה כאן אתמול אשמה מאוד חמורה לגבי חיילי צה"ל. אני בדקתי את הנושא הזה. הבחורה שנראה כי היא עומדת לבצע פיגוע, אומנם הופשטה מחלק מבגדי התחתונים, היא קיבלה טיפול רפואי, חיילים לא הפשיטו אותה כדי להפשיט אותה, והיא הייתה מחוברת לאינפוזיה ולמכשירים כתוצאה מהטיפול הרפואי. צריך לקחת בחשבון גם בפיגועי טרור שהיום הכל מצולם מכל הכיוונים. תודה. ומכל הצדדים, וכך ללמוד.